שבוע שעבר, ביום רביעי בערב, נסעתי לשיעור בתל אביב, אז ראיתי שלט ענק, לא של חוצות רגיל, שלטים של עשרות מטרים, על, אני לא יודע, זה 15 מטר על 15 מטר, משהו כזה, וכתוב, אנחנו עם חופשי, לא מוכנים לקבל כפייה דתית. ראיתם את זה, מכירים את זה? ראיתם את זה? כן. עכשיו, קודם כל, בכלל, מה זה קשור בכלל לכפייה דתית? לכאורה, נלחמים על צורת בתי המשפט, בתי המשפט. שאני אעזור על הבתי המשפט האלה, כן? אבל על הצורה שלהם, מה זה קשור בכלל? מה אתם מכניסים עניין של כפייה דתית? מה נכנס בכלל עניין של כפייה דתית? אז אמרתי ככה, מצד באמת, באמת המלחמה האמיתית זה נגד התורה. זה לא באמת נגד... מה? זה לא נגד רפורמות. כן. זה לא סתם... לפני כמה זמן אמרו לי שהשם של נשיאת בית המשפט זה אסתר חיות. זה ממש הסתרת של כל החיות האמיתית. שמה זה השורש. אסתר וחיות בגימטריה זה משיח בן דוד. כן? לא, זה לא... איך יוצא לך את זה? חיות. חיות. חיות, כן. חיות לבד, כן. זה כנגד זה. כן, זה ממש זה כנגד זה. אבל אמרתי ככה. הרי יש שם הרבה נשמות קדושות שפשוט הלכו לאיבוד. נבלעו. אז גם הם מוסרים איזשהו מסר. גם הנשמות הקדושות הן מוסרות מסר. זה הנשמות של הדור האחרון, שזה אחד הסיבות של הקושי של הבירור, זה נשמות מאוד גבוהות. זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, זה נשמות מאוד גבוהות, ושורשם ממידת האהבה. הבעל שם טוב, ידוע, יש יסוד ידוע מהבעל שם טוב, שבכללות, באופן כללי, יש שתי מדרגות בעבודת השם. הבעל שם טוב קינה את זה, התקפיה והתאפחה. מה ההבדל בין התקפיה והתאפחה? התקפיה זה, שתיים זה עבודות גדולות. ההתקפיה זה שאדם יש לו יצרה, אבל הוא כופה את היצרה שלו. הוא נלחם כנגדו. זאת אומרת, הוא עכשיו היה רוצה להרביץ לשני מהכעסים שלו, אבל הוא כופה את הכעס הזה. הוא רוצה ללכת ברחוב, הוא רוצה להסתכל. יש לו את היצרה של להסתכל, אבל הוא כופה. זה היה עבודה גדולה. אבל יש מדרגה יותר גבוהה שנקראת התאפחה. מה זה התאפחה? התאפחה זה שהיצרה מתהפך להיות יצר טוב. זאת אומרת שכל התאוות וכל האש הפנימית, הכל הולך כבר לצד הקדושה. כי היצרה שורשו זה בגבורות, זה בהתלהבויות והתפעלויות הלב. אז יש בחינה שכל ההתלהבות וכל ההתפעלות הופכת להיות לצד הקדושה. זה נקרא התאפחה. ואז לצדיק הזה כבר אין עבודה של התקפיה. למה לא? כי אין לו את מה לקפות. אולי, אין לו עכשיו יצרה שהוא צריך לקפות אותו. אולי למתן את ההתאפחה. אחד הצדיקים שתמיד נותנים אותם כדוגמה בהתאפחה, זה רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. ידוע כמה סיפורים עליו, למשל בלילה האחרון של חול המועד, הוא לא היה יכול לישון כל הלילה. למה? כי הוא ידע שבבוקר מניחים תפילין, אחרי כל השבוע שלא הניחו, אז מרוב השמחה והרצון שלו להניח תפילין, הוא היה יכול לישון בלילה. ועם המצות, זה סיפור ידוע, שהיו מכינים לו כמה זה. נחמד, אני לא יודע, אבל חייב שלא צריך להרוג אותו. מה? על אדום השליח נעלי, זה על הכביש. כן. אז על הרבה יותר מספרים שהיו מכינים לו כמה סטים של מצות, שלוש מצות שלמות. למה? כשהוא היה מגיע למצה זו, בליל הסדר, היה מרים את זה, והיה, ומרוב ההתלהבות והשמחה שלו, היה שובר אותם. והוא לא יכל לזה, הוא לא יכל לשלוט על זה. מרוב שמחה והתלהבות. זה, צדיקים כאלה, זה בחינה שכבר, הנשמה שלהם כבר מאירה אור גדול של, של מצוות. והם לא יכולים לזה. זה כבר, בבחינת נפשי חולת אהבתך. אז זה נקרא המדרגה של התאפחה. אז כתוב בספרי החסידות הרבה שבהתקפיה אדם הוא לא בן חורין, אבל בהתאפחה כן. למה? כי אם נתבונן, מה זה המושג בן חורין?
אדם חופשי. הגדרה פשוטה, מה זה אדם חופשי? הוא עושה מה שהוא רוצה. אז במדרגת ההתקפיה, האדם לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. למה? כי הוא רוצה עדיין דברים לא טובים. אז הוא חייב להילחם כנגד הדברים. זה הבחינה שהוא נקרא שהוא עדיין לא בן חורין. מה זה בן חורין? שהוא עושה מה שהוא רוצה. כשהוא רוצה לגמרי את הקדושה, אז שם זה כבר מדרגת הבן חורין. אז כתוב שהנשמות של הדור האחרון זה נשמות מבחינת התהפכה. זה גם עוד הבחנה וחילוק בין שתי המדרגות, שבהתקפיה זה עבודה של יראה, והתהפכה זה עבודה של אהבה. מה זה הלשון הזה? אז אמרנו, התקפיה זה עבודה של כפייה. זאת אומרת, לאדם יש נטיות לרע, יש לו יצר רע, אבל הוא נלחם כנגד זה. כמו שרובנו כוחלנו, הלוואי שנלחם. אבל זה רוב העולם, הם נמצאים בבחינה הזאת. בהתהפכה זה מדרגה של צדיקים גדולים, שהיצר רע כבר הפך להיות יצר טוב. זאת אומרת, נחשוב, זה קשה לנו להבין את זה, אבל איך כל הרצונות הרעים שלנו בוערים רק לקדושה. וזה נקרא מדרגה של התהפכה. אז שתי המדרגות האלה, בספרי החסידות הרבה כותבים מה ההבדל בין זה לזה. אז בהתקפיה זה עבודה של יראה. למה? כי אדם חייב יראת שמיים לקפות את היצרה שלו. בהתהפכה זה עבודה של אהבה. כי אדם עושה כבר, את המצוות, לומד תורה, מתפלל כבר מתוך אהבה, לא מתוך יראה. הוא רוצה לעשות את זה. דבר נוסף, בהתקפיה עדיין זה נקרא שעדיין, זה העבודה, מה שכתוב בזוהר, זה נקרא עבודה של עבד. כי עבד לא עושה מה שהוא רוצה, הוא עושה מה שהאדון שלו מצווה עליו. אבל העבודה של התהפכה זה כבר נקרא עבודה של בן. כי אדם כבר מעצמו, כמו שבן רוצה לעשות רצון אביו, אז ככה זה כבר, אדם כבר מעצמו רוצה לעשות. וההבחנה הנוספת זה, כמו אמרנו, יראה ואהבה וחירות ועבדות. אז כתוב בספרים הקדושים שהנשמות של הדור האחרון זה נשמות מאוד מאוד ששורשם באהבה. לכן הדור קשה, אנחנו רואים את זה, קשה לסבול. היום תבוא לדבר עם אדם תוכחה של יראה, יהיה לך אנשים וזה, הוא לא יכול לשמוע את זה. למה? כי משהו בתוכו לא סובל את הגישה הזאת, כי זה לא השורש שלו. באמת בדורות הקודמים הם קיבלו את זה מאוד, בדור הזה לא מקבלים את זה. למה לא מקבלים? כי השורש הפנימי של האדם זה רק אהבה. היום תשימו לב, כל העולם מדבר רק על אהבה. כל אחד מפנה את הנקודה של אהבה למרחב שלו, אבל כולם רוצים את הנקודה של אהבה. למה? כי השורש הפנימי של הנשמות זה נשמות של אהבה. אז כשראיתי את השלט הגדול, אז אמרתי, מצד הקליפה זה צעקה נגד התורה, אבל מצד הקדושה, הרי הנשמות שם זה נשמות קדושות, אז יש גם צעקת הנשמות הקדושות. הם צועקים, אנחנו עם חופשי, אנחנו רוצים לעבוד רק במדרגה של אהבה ושל חירות, ולא מוכנים לכפייה דתית, לא מוכנים לעבודה של התקפיה. אז לשחרר את הנשמות, יזכו שכולנו נזכה להגיע למדרגה הזאת ולבחינה הזאת. אז שבוע שעבר דיברנו בתורה למד ג' מי האיש החפץ חיים. אז נזכיר שרבנו אמר שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, בכל מקום הוא נמצא, וגם אם הוא מביא את הגמרא במסכת תענית בירושלמי, שאם יאמר לך אדם איכן אלוקיך, תאמר לו בכרך גדול של רומי. החז"ל, למה הם נקטו דווקא עניין של כרך גדול של רומי? אז אמרנו שאחד כבר חז"ל ראו את זה, שאחד משורשי הטומאה בעולם זה ברומי. היום זה כבר, אז עוד לא היה הוותיקן, היום זה כבר זה בפועל, כבר אפשר לראות את זה, כי הנצרות זה אחד מהכוחות טומאה הכי גדולים שיש. זה נקרא המוחין של הקליפה, הנצרות. מבחינת המוחין של הקליפה, ולכן הוותיקן, שמבררים את העניין של הוותיקן, זה מתהפך להיות תיקון, כי זה אותם אותיות. ותיקן ותיקון זה אותם אותיות. וכמו שהזכרנו, שיש בקבלה
יש סוגיה, כמובן שדיברנו על זה קצת שבוע שעבר, אבל זה, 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 זה עמוק מאוד הסוגיה הזאת. אחת הסוגיות הראשונות ב, בספר של רבנו ארי, עץ החיים, שכתוב בהתחלה שהקדוש ברוך הוא שברא את העולם, צמצם אורו לצדדים. ואז יש סוגיה שמה, מה הכוונה? לנסות להבין מה זה הצמצום הזה. המקובלים הגדולים דנים בסוגיה הזאת, ויש בזה שני מהלכים, ובאמת הכל זה מהלך אחד. זה רק נראה, לכתחילה זה נראה כשתי מהלכים, אבל באמת כשלומדים קצת לעומק אז רואים שזה מהלך אחד. ומי היו הראשונים שבכלל נכנסו לכל הסוגיה הזאת? הגדולי המקובלים שהיו באיטליה. זה הרמ"א מפאנו, אחר כך רבי יוסף אירגוס שכתב ספר שנקרא שומר אמונים הקדמון, רבי עמנואל חייריקי, הרמח"ל, רבי משה דוד ואלי, הם כולם מאיטליה, זה כולם מקובלים. זה הקבלה של רבנו ארי, המקום הראשון שהתגלתה באירופה זה היה באיטליה. כי תלמיד של רבנו ארי, שהיה עוד עם רבנו ארי עוד לפני רבנו חיים ויטל, קראו לו רבי ישראל סרוג, בשליחותו, רבנו ארי ציווה עליו לנסוע לאירופה ולהתחיל ללמד את הכתבים שלו. והמקום הראשון שהוא הגיע זה היה לאיטליה, ואז הוא פגש את אחד מגדולי הדור באיטליה, רמ"א מפאנו, שהיה גם גדול גם, גם בהלכה גם וגם בסוד, ואז הוא העביר לו את הקבלה של הארי. ואז הם התחילו למעשה, התחלת הקבלה באירופה זה התחילה באיטליה, מהמקובלים האיטלקים. אז זה בעיקר הגדולים, זה היה הרמ"א מפאנו כמו שאמרנו, רבי יוסף אירגוס, בעל שומר אמונים הקדמון, רבי עמנואל חייריקי, משנת חסידים ועוד ספרים, הרמח"ל, הרמ"ד ואלי ועוד שלשלת גדולה. הם היו הראשונים שעסקו בסוגיה מה הכוונה שצמצם אלוקותו לצדדים. והם אמרו שאין הדבר כפשוטו, אלא בוודאי שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אז מה זה סילק את אלוקותו לצדדים? לא כפשוטו סילק את אלוקותו לצדדים, אלא נעלם בתוך החלל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נמצא בחלל, בכל מקום כמו שהוא היה לפני הבריאה. שהיה הכל מלא אור אינסוף. רק מה התחדש? לא התחדש הסתלקות, אלא התחדש העלמה. ומי היו הראשונים שעסקו בזה? זה המקובלים האיטלקים. אחר כך כבר הרבה עסקו בזה, אבל הם הניחו את היסוד לכל, לכל הסוגיה הזאת. ואיפה הם גרו? הכל סביבות רומי. זאת אומרת, הגמרא אומרת, אם ישאל אותך אדם, איכן אלוקיך, תגיד לו בכרך גדול של רומי. גם שאתה חושב שבשיא התאומה אין אלוקות, תגיד לו שם הקדוש ברוך הוא נמצא כמו בכל מקום. וזה היה לפני 2000 שנה בירושלמי. וזה פלא איך שהמקובלים האיטלקים הם הראשונים שדנו בסוגיה הזאת. איכן אלוקיך בכרך גדול של רומי. לאחר מכן, הקבלה עברה לצפון, צפון אירופה. צפון אירופה זה החסידות למעשה. זה הבעל שם טוב, ואחר כך כל התלמידים של הבעל שם טוב, כל אחד לפי דרכו בקודש. עכשיו, איפה היה מרכזי החסידות הכי גדולים? בזה? קודם כל באוקראינה, במז'יבוש, שם זה התחיל. אחר כך, מאוקראינה, המקום שהכי הרבה זה התפשט זה לפולין. ושם היה עוד בירור של אין הצמצום כפשוטו. שהבעל שם טוב גילה שהקדוש ברוך הוא נמצא עם יהודי בכל מקום שבו הוא יהיה, כי לעולם הקדוש ברוך הוא לא נפרד משום יהודי. עכשיו, מה ההבדל בין איך שהקבלה האיטלקית, לא האיטלקית, היהודים באיטליה, זה לא ניתן על שמה מזה, ממושגי קודש, שהמקובלים מאיטליה דנו בזה, מה ההבדל בינם לבין הבעל שם טוב? שהם דנו בכל הסוגיה ושכלית הם ניתחו את הכל. הבעל שם טוב הוריד את זה כבר למדרגת עבודת הלב. זה החסידות. שהורידו את זה בבחינת וידעת היום והשיבות אל לבבך, והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל אסתר. אז למעשה כל הסוגיה הזאת עברה מאיטליה לצפון אירופה. אוקראינה ופולין. אז היינו דבר מעניין מאוד, שזה הכל בירור הגילוי של ההסתרה. מגילת אסתר, לגלות את ההסתרת פנים. באיטליה הם התחילו להניח את זה, כי זה המוחין של הקליפה. היה קודם כל צריך לברך את המוח של הקליפה באיטליה, זה הוותיקן, הפכו את זה, התחילו לגלות את התיקון שיש בדבר הזה. אבל עבודת הלב עלתה לצפון. למה עלתה לצפון? כי מצפון תיפתח הרעה. כל הרעה נפתחת שמתחילים להכניס הסתרה בתוך הלב של האדם. אז היה צריך להיות שבצפון,
שבצפון, זה נקרא צפון העולם, באירופה הצפונית זה צפון העולם למעשה, כי אחר כך אין כבר יישוב, בצפון על זה כבר אין יישוב, יש אנטרקטיקה, אבל אז שם התחילה בעצם התורה של גילוי, של גילוי ההסתרה בעבודת הלב, בפחת העבודה של הלב. לכן כתוב בגמרא במסכת בבא בתרא, מחלוקת בין רבי יהושע לרבי אליעזר, בן אליעזר הגדול, האם יש דופן בצפון העולם. רבי אליעזר מורה, אין דופן בצפון העולם. בכל הצדדים יש דופן. בצפון אין דופן. למה אין דופן? כי מצפון תיפתח הרעה. אז לכן יש פתיחה שם, שכל הקליפה נושבת לעולם מהצפון, ועיקר הכוח של הקליפה זה לבלבל את הלב שלנו. לבלבל את הלב שלנו. לכן החסידות התגלתה בצפון העולם, כדי לבטל את כוח הטומאה שנושב מהצפון, מצפון תיפתח הרעה, כדי לבטל אותו. החסידות למעשה זה הדרך של עבודת הלב לגלות את ההסתרה בתוך לגלות את הגילוי בתוך ההסתרה. זה מעניין שיש סוגיה בגמרא שנקראת הגוזל המדדה. מה זה הגוזל המדדה? יש שובח וגוזל שלא יכול לעוף. עד כמה הוא מתרחק מהשובח? כמה הוא יכול להתרחק מהשובח? אז הגמרא אומרת עד 50 אמה. יותר מ-50 אמה הוא כבר לא שייך לשובח. אבל באמת, שואלים שמה, גוזל לא יכול לדדות יותר מ-50 אמה? ינוח. אחר כך המשיך, מה הבעיה? 50 אמה זה לא הרבה, זה 25 מטר. מה, גוזל לא יכול לדדות יותר מ-25 מטר? יכול לדדות יותר מ-25 מטר. אז אומרת הגמרא, נכון, הוא יכול, אבל הוא לא ידדה. למה לא? כי הגוזל, שהוא מדדה, הוא כל רגע מסתכל אחרונית לראות אם הוא רואה את השובח. הוא ידדה רק עד מקום שהוא יכול לראות את השובח. ושם יש סוגיה שלמה בנקודה הזאת. בגמרא, איך נקרא, הגמרא לא קוראת לו גוזל המדדה. המפרשים מסבירים את זה, אבל איך הוא נראה, מקונה בגמרא? ניפול. ככה הגמרא קוראת. בפשטות זה גוזל שנפל מהשובח, לכן הוא נקרא ניפול. ירד, כל פעם הוא ירד, נפל או ירד מהשובח. מה? ניפול זה פולין, כן. ותשים לב, עד כמה הוא יכול לדדות? עד 50 אמה. עד 50 אמה. עד 50 אמה זה עד השער ה-50 של הטומאה. כל עוד הוא מסתכל על השובח, הוא לא ייפול לשער ה-50 של ה... כל עוד הוא מסתכל, מקושר עם הצדיק, אז זה לא זה. הוא לא ייפול. בסופו של דבר, הוא כל הזמן נקרא שייך לשובח. נפקמינה, אז זה מאוד, באמת מאוד מעניין, שניפול זה פולין. הרמד ולי אומר, הוא מדבר על הטומאה של רוסיה ופולין, והוא אומר שזה מרכז, שורשי הטומאה. הרמד ולי, בספר הליקוטים. הוא כותב בשתי המקומות האלה. הוא אומר, מלחמת גוג ומגוג, ככה הלשון שלו, והנראה בעיניי שכשר מוסקווה הוא גוג. קצת קשור אולי לעניינים של היום, הדברים האלה. אז שמה, יש, בתוך זה יש עוד סוגיה מאוד מעניינת. הגמרא אומרת שהגוזל מדדה עד 50 אמה. בא אחד החכמים, רבי ירמיה, ושאל, מה הדין של הגוזל עם רגל אחד בתוך החמישים אמה, רגל אחד מחוץ לחמישים אמה. אז הגמרא אומרת שגירשו אותו באמת המדרש, בגלל שהוא שאל שאלות כאלה. למה? למה גירשו אותו? אמרו, אתה תמצא גוזל שרגל אחד בתוך החמישים אמה ורגל אחד מחוץ לחמישים אמה. מה אתה שואל את השאלות האלה? אחי, יש כזה דבר במציאות, גירשו אותו מבית המדרש. בהמשך כתוב שבאו ושאלו אותו, אחרי כמה זמן, שאלו אותו שאלות, ראו שהוא חכם, אז יחזירו אותו. אז על זה כתוב בשאר הגלגולים סיפור נורא מאוד על הדבר הזה. שהחכמים לא הבינו שרבי ירמיה שאל אותם שאלה על פי הסוד, הוא לא שאל אותם שאלה בפשט. והחכמים ביחידות, כשמדברים מסוד, שואלים, הוא שאל אותם בכלל שאלה בייחודים בעולם האצילות. החמישים אמה זה השאר החמישים של הקדושה, זה נקרא אימהילה, וכשהיא נותנת מוחין, זה נקרא שהיא נותנת בבחינת קווים או רגליים. אז הוא שאל אותם, האם אם אימה הילאה נותנת קו אחד של מוחין, זה נקרא רגל אחד, כן היא נתנה, כי הכניסה את זה לתוך השער ה-50, ורגל אחד עדיין לא הכניסה, האם זה נקרא כבר נתינת מוחין? הוא שאל אותם שאלה בעץ חיים בכלל, בשאר הכוונות, הוא שאל אותם. והם לא הבינו שהוא מתכוון לזה, לכן גירשו אותו מבית המדרש. אז כתוב בשאר הגלגולים, אומר רבנו ארי,
ובגלל הצער והבושה שהוא סבל, עכשיו מי שמכניס למטיף את הדרכיה ומכניס את השאלות זה רבי ירמיה. זה, כשרוצים לשאול שאלה במטיף את הדרכיה, נותנים את זה לרבי ירמיה והוא מעביר, הוא מעביר את השאלה. ויש אומרים גם שהוא מחליט מי נכנס למטיף את הדרכיה או לא. אז חשבנו על זה, רבי ירמיה, על הביזיון הזה שהוא, על הצער הזה שהוא הרגיש, גרשו אותו מבית המדרש, מה הולך לעשות? עלה עם שאלים או תורה. לא זה. על הצער, על הבושה הזאת שהוא הרגיש, מה הוא קיבל למעלה? להיות המכניס והמביא במטיפת הדרכיה. כל הנשמות רוצות להגיע למטיפת הדרכיה. שם אין יצרה לא ללמוד. שם יש יצר, רק יצר טוב, רק רוצים ללמוד במטיפת הדרכיה. מי שמחליט זה רבי ירמיה. על ביזיון אחד שהוא קיבל, למה הוא קיבל מה שאדם מקבל למעלה. אמרנו שאפשר כמה, אפשר להתחזק, שאם אדם עובר ביזיונות בעולם הזה, כמה לקבל את זה באהבה. זה מכניסים אותך לעולמות שאתה לא יכול לדעת. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה לו. עכשיו רבנו ממשיך ואומר, בני שני מיני ימים, ימי טוב וימי רע. כמו שכתוב בפסוק בקהלת, ביום טובה היה בטוב וביום רעה ראה. היינו שצריך לאדם להסתכל שם היטב היטב, בוודאי ימצא שם ימי הטוב, היינו תורה. והימים נקראים מידות, והמידות הם התורה. פה רבנו אומר יסוד מאוד גדול. רבנו אומר, זה פירוש על הפסוק בקהלת. בימי טובה יהיה בטוב, מה הכוונה? ברגע שהולך, ימי טובה יש גדלות מוחין, יש אור, ודאי שאדם יש לו אור, שיש לו גדלות מוחין, יעסוק בעבודת השם. זה הכוונה, יהיה בטוב. תהיה בתוך הלימוד התורה, בתפילה, בהתבודדות. בימי טובה תעסוק בטוב שאתה. עכשיו קיבלת טוב, קיבלת מוחין, קיבלת הערה פנימית, תעסוק בזה. אבל בימי רעה, ראה. מה הכוונה ראה? אז רבנו אומר, צריך להסתכל שם היטב וטב, בוודאי ימצא שם ימי טוב. זאת אומרת, רבנו אומר שגם הימי רעה הם לא באמת ימי רעה. אין לי יהודי ימי רעה, אין כזה דבר. באמת יש טוב גנוז בתוך הימי רעה, ואנחנו צריכים לחפש את הטוב הגנוז בתוך הימי רעה. יש כמובן, רבנו אומר, צריך להסתכל על התורה שיש בתוך זה, על המידות שיש בתוך זה, ועל התיקון שיש בתוך הימי רעה. עכשיו, בפשטות, מה זה ימי רעה? ימי רעה זה הסתלקות כל המוחין מהאדם. וכמה שמסתלק המוחין, האור הרוחני, האדם ישר נופל לקטנות ולצמצום. כי אנחנו מייחסים הרבה פעמים בטעות להרגשות הלא טובות שלנו סיבות חיצוניות. אבל באמת, זה לא הסיבות החיצוניות גורמות לנו להרגיש לא טוב. זה שאדם צריך לעבור את התקופה הזאת. עכשיו אתה צריך להיות יום שני בשבוע, אתה צריך לעבור יום של צמצום, של הסתרה. עכשיו, הבן אדם ברגע שהוא מתחיל לעבור את זה, שכל דבר מכעיס אותו, מעליב אותו, מצער אותו, פוגע בו. עכשיו, בא בן אדם ודיבר איתו, מיד הוא מרגיש שלא דיבר איתו לפי כבודו. עכשיו, אם הוא היה ביום ראשון, כמו שהוא היה ביום ראשון, עם גדלות המוחין, היה בכלל לא היה מתייחס לזה. בכלל לא היה מתפעל מהדבר הזה. אבל עכשיו, שהוא בקטנות, מה היצרה? זה הטעיה, זה הטעיה פנימית. מה היצרה עושה? עכשיו אני מרגיש לא טוב, זה בגלל שהוא דיבר אליי ככה. אז הוא כועס עליו, הוא עצוב ממנו, הוא נפגע ממנו. אבל באמת אתה לא עצוב ממנו ואתה לא נפגעת ממנו. אתה עובר עכשיו קטנות, כל דבר יעורר בך את התחושות, הלא נעימות. כמה קשה בתוך הניסיון להרגיש את זה. פעם אמרנו, אדם הגיע הביתה יום ראשון, זה היה יום ראשון בשש בערב, ברור השם, היה לו יום של גדלות מאוד גדולה כל היום. הוא כבר הסתובב, בשש בערב הוא הסתובב בהוראה שמות קדושים באוויר, י' כ' ו' כ' שמדנות, אלוקים, הכל זה היה אורות אלוקות. הוא בא הביתה, עכשיו, בני הבית לא ידעו את כבודו, לא ידעו באיזה גדלות הוא מוכן, לא דיברו איתו כראוי, לא דיברו איתו לפי כבודו. עכשיו, ברגע שאדם נמצא בשש בערב בגדלות המוכן אחרי כל היום ומדברים איתו שלא לפי כבודו, מה הוא רואה? הוא רואה שם הוויה במילוי יודין, אב, חסד. הוא רואה מרחף מעל הראש ומי שאם לא נדבר אליו, לא יפה. קודם כל הוא זוכר מי התורה וב. עכשיו הוא אומר, איזה תיקונים אני זוכה לקבל. ועכשיו אני נעשה, העיקר התשובה ישמע בי זה לא ידוב וישתוק. ועכשיו אני נעשה להיות אדם היושב על הכיסא. אז אדם עכשיו מרגיש
שיא הגדלות של העולם. ראו כזה עובד השם, ביום שלישי, שש בערב, הביאו אותו בדיוק את אותו ניסיון. רק מה ההבדל? ההבדל, בניסיון החיצוני, הכל היה אותו דבר. אותו, התק הדבק, בדיוק הכל אותו דבר. רק הוא לא היה באותו מצב, הוא היה בקטנות המוחין. איך שרק הוא שומע את הצליל הראשון שמדברים עליו שלא לפי כבודו, ישר הוא חפש איזה כיסא לזרוק, איזה צלחת, איזה להגיב בחריפות וכן הלאה. אז הרבנו אומר, זה נקרא ימי טובה וימי רעה, ימי גדלות מוחין וימי קטנות מוחין. הקשיים שלנו, הקושי הכי גדול שלנו, זה בזמן הקטנות, בימי רעה. הרבנו אומר, זה דבר נפלא, שלמה המלך כבר אומר, ובימי רעה ראה. מה ראה? אז יש כמה דברים לראות. רבנו אומר, תורה, מידות וחסדים. קודם כל, אדם צריך לדעת, בימי רעה זה חלק מההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה לא שעכשיו מישהו עשה טעות, וכי הרבה פעמים היצר הבא ואומר, אתה השם עכשיו שאתה בקטנות. זה שאתה עכשיו בקטנות, אתה השם בזה. קודם כל צריך לדעת, לא, אני לא השם בזה שאני בקטנות. מתחילת הבריאה, זה היה ביום ראשון של בראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ, כבר נקבע הקטנות הזאת שאנחנו נעבור. עוד לפני שנבראנו כבר נבראו לנו הקטנויות. זה כתוב בספרים הקדושים, הדבר, הבחינה הזאת. אז קודם כל צריך לדעת, עכשיו אני בקטנות כי השם רוצה שאני אהיה בקטנות הזאת. עכשיו להתחיל לראות מה השם רוצה. למה אני בקטנות הזאת? את התורה שיש בזה. יש בזה, אפשר להעמיק בזה הרבה הרבה דברים. בפשטות, הלכה למעשה, מבחינתנו, צריך לזכור שאחד הסיבות הכי הכי חזקות, הראשונות של הקטנות, זה אם לא היה קטנות, אז לא היה בעל גאווה כמונו בעולם. זה איך זה הולך? יש מי שפעם למד חשבון או מתמטיקה, יש משוואה מתמטית לסדר הזה. יום ראשון, יום אחד, 24 שעות, שהכל הולך בסדר, אז הסביבה הקרובה, אם זה משפחה, כולל עבודה, אשריהם שאני פה. אשריהם שאני פה. יומיים, זה כבר מתרחב לשכונה. זה מתמטיקה מדויקת. יומיים, בלי שום צמצום, האדם מרגיש שכל השכונה מתקיימת בזכותו. שלושה ימים, זה מתפשט לכל העיר. ארבעה ימים למדינה, חמישה ימים לכדור הארץ. משישה ימים ומעלה, זה כבר כל הדורות, זה. ואני גם לא הולך לפרסם את זה, כי אני עובד על העלבה, אני לא הולך לפרסם את זה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא רואה איך הגאווה מתחילה בתוך האדם, ישר מרחמים על האדם. מה אומר האדם? מה מרחמים עליו? לוקחים לו את השכל. פתאום האדם הרגיש, היום בבוקר הוא הניח תפילין, הוא הרגיש שהוא קיבל את המוחין של רבי שמעון ביום בבוקר, שהוא הניח תפילין, בפרט שהוא הניח תפילין של רבנו תם, זה היה... הוא קיבל מוחין של הזוהר ברשי ושל תיקוני הזוהר ברבנו תם. הוא עלה כבר לעולמות. והוא מתחיל להרגיש את הגאווה. מה הקדוש ברוך הוא מרחם עליו? הוא אוהב אותנו. הוא עוזר לנו. מה הוא עושה? לוקח לו את כל המוחין. פתאום אדם אפילו לא יודע, הוא אפילו תשאל אותו איפה צד ימין ואיפה צד שמאל, עכשיו הוא כבר לא זוכר כבר את הצדדים, את השם שלו. לפעמים כבר אדם כבר מתבלבל מרוב מה שעובר עליו. מה זה עוזר? זה מיד מחזיר את האדם להיפוס הנכון. זה לדעת. הרמח"ל כותב שזה, אז כתוב הרבה בספרים, אבל זה הכל נמשך מחטא אדם הראשון. אם לא יהיה לנו צמצומים, אנחנו אנוסים בגאווה. זה לא שיש לנו, כי האדם אומר, טוב, זה הבעיה העיקרית, טוב, מעכשיו אני אעבוד על מידת הגאווה, שלא יהיה לי איזה, שאני מבין, כי אדם מקמר, אני מקבל, זהו, אני עובד על זה. צריך לדעת, גם אם אדם יעבוד על זה, בעבודה אמיתית, יתבודד על זה ויתפלל ויעשה חשבון הנפש, ודאי שזה יעזור הרבה, זה פועל הרבה. אבל לנצל מהגאווה לא יוכל בשום פנים ואופן, ואז מרחמים עלינו משמיים ומצמצמים אותנו. זה... בפרט אם אדם מקורב לרבנו ו... היה בראש השנה אצל רבנו, לא משנה גם השנה היא לא היה, לא משנה, אבל היה, הוא קשור עם רבנו, אז צריך לדעת, זה הדרך של הצדיק. הצדיק יעשה לנו תמיד את הנקודה הזאת, כי שמעתי לפני הרבה שנים מאדמו"ר מפורוסוב, שהוא אמר, אפילו גדולי הצדיקים בדורות היו חייבים את הסיוע הזה.
שבוע שעבר, כמדומני, הזכרנו קצת את העניין של אהרון. הזכרנו את זה. אז נוסיף על זה, אהרון ביום השמיני, שזה היה היום הכי גדול של העבודה שלו. מה פעל אהרון? ישרה את השכינה בעם ישראל. איזה יום עבר עליו? כל היום רק זה, ביזיונות וצער הוא עבר ביום הזה. אבל לא סיפרנו שאור החיים הקדוש אומר, לא רק אהרון עבר את זה, גם משה עבר את זה. למה משה עבר את זה? כי עד היום השמיני, זה היה ראש חודש ניסן, לא ידעו מי יהיה הכהן הגדול. זאת אומרת, ידעו שאהרון הכהן עומד להיות הכהן הגדול. אבל משה, שבעת ימי המילואים, מי עשה את כל העבודה של שבעת ימי המילואים? משה עשה אותם. לכן משה חשב שהוא יהיה כהן גדול הראשון, אחר כך זה יעבור לאהרון ולבניו במשך הדורות. והקדוש ברוך הוא אמר לו, מתי הוא אמר לו זה לא אתה? בבוקר של ראש חודש ניסן הוא אמר לו, משה, זה לא אתה, תגיד לאהרון. אז האור החיים הקדוש כותב על זה בתחילת פרשת שמיני, הוא אומר, וכמה שמשה בענווה וסובל אלבונות, לב חי מרגיש. הוא אומר, בהכרח הוא הרגיש צער, משה רבנו. אז לא מובן, משה ואהרון פועלים את הפעולה הכי גדולה, יום ששקול כיום בריאת העולם, הקמת המשכן, עשרה אתרות נטל, ואז נקבעה השראת השכינה בעם ישראל לכל הדורות. ומי? משה ואהרון, זה שתי הצדיקים שעושים את כל העבודה. מה עבר עליהם באותו יום? אז אמר לי לפני הרבה שנים, האדמו"ר מפוריסוב, למה הקדוש ברוך הוא העביר את משה ואהרון את הדבר הזה? הוא אומר, אפילו משה ואהרון היו צריכים את הצמצום הזה. אז אם משה ואהרון בכהניו צריכים את הצמצום הזה, מה אנחנו נגיד? כמובן שנדייק את זה, שאצל משה ואהרון זה לא לפי איזושהי טעות שאנחנו יכולים להשיג ולהבין, כי פי אין סוף יותר גדולים מאיתנו, אנחנו לא יכולים להבין איפה. רק היסוד שאפילו במקום הגבוה שלהם הם גם כן היו צריכים את הבחינה הזאת. אז זה מה שרבנו אומר, בימי טובה ראה. זה דבר אחד. דבר נוסף, רבנו אומר, יש שם תורה. מה רבנו מתכוון שהוא אומר שיש תורה? בימי רעה יש תורה. מה רבנו מתכוון? הוא אומר, תדע לך שעל ידי התבוננות נכונה תוכל לקבל דעת גדולה מאוד מהימי רעה. דווקא מהמצב של הימי רעה תוכל לקבל דעת גדולה מאוד. כי יש סודות התורה שנמצאים דווקא בימי רעה. וברגע שאדם עובר את זה בדרך של עבודה, אז האדם יכול לקבל את ההשגות הכי גדולות בתורה דווקא מהעבר דרך הימי רעה. עכשיו, לזכור, אנחנו לא בוחרים. אנחנו לא בוחרים מימי רעה. גם לא צריך לבחור. זה כבר מזומן וקיים ממילא. רק נגיד על הנקודה הזאת, שזה חשוב לדעת את זה, במעשה משיבת הקפצנים, שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. הייתה שם שמחה גדולה. ואז המלך אומר לבן שלו, אחרי שהוא מסר לו את המלוכה, אומר לו, היות ואני חוזה בכוכבים, אני רואה שיהיה לך ירידה מן המלוכה, ראה לא להיות בעצבות שאתה תרד מן המלוכה. אז יש שם שאלה ששואלים, שהמלך אמר את זה לבן, למה הוא היה צריך להגיד, כי אין מילה מיותרת בסיפור המעשיות, למה רבנו הוסיף ואמר, היות שאני חוזה בכוכבים, אני רואה שיהיה לך ירידה מן המלוכה. למה הוא לא אמר לו בפשטות? אני יודע שיהיה לך מלוכה. ירידה מן המלוכה. אני חכה, בדרך חוכמה. ככה זה דרך העולם. אני יודע, למה רבנו כתב את זה? דווקא בלשון הזה, בדיוק הזה. היות שאני חוזר בכוכבים, אני רואה שיהיה לך ירידה מן המלוכה. מה היה הצורך של רבנו להוסיף את זה? באמת, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הכוכבים, זה חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. ואת הקדוש ברוך הוא סידר את כל צבא השמיים ברקיע, בשמיים, את כל הכוכבים, וסידר בכוכבים, ונתן להם תפקיד. כוכבים, אין להם אהבה מינה לשנות את התפקיד שלהם. אז אמר לשמש, כל 6,000 שנה, בדיוק באיזה נקודה את זורחת, היא לא מפספסת את זה. באותה נקודה שהוא אמר לה לזרוח, שמה השמש זורחת. וכן הלאה, וכן כל הכוכבים. זאת אומרת שזה נקרא ההנהגה הקבועה של הקדוש ברוך הוא. העניין של חוק וזמן נתן להם שלא שנו את תפקידם, זה למעשה נקרא ההנהגה הקבועה והמתמידה בבריאה. החזון איש קרא לזה, להנהגה הזאת, זה הטבע. זאת אומרת, מה זה הטבע? הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אמר לקוראים, ככה תתנהגו.
זה מה שרבנו מרמז, שהמלך אומר לבן שלו, לבן שלו, היות ואני חוזר בכוכבים, אני רואה שתרד מן המלוכה. כלומר, הירידה שלך מן המלכות, לקטנות המוחין, לצמצום, לימי רעה, זה חוק כמו בכוכבים. ואת לפני, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את כל העליות ואת כל הירידות, את כל הימי טובה ואת כל הימי רעה. זה לא בידינו, אנחנו יכולים למתק את זה, אבל לא יכולים לשנות את זה. ואיפה המיתוק של הדבר? באיזה בחינה אנחנו ממתקים את המצבים, את המעברים האלה? על ידי הדעת. כשאנחנו לומדים להסתכל על זה בצורה נכונה, אז אנחנו ממתקים את הימי רעה. זאת אומרת, הצמצום באמת הוא טובה גדולה מאוד. כל הצמצום. ואפשר ללמוד שם הרבה דברים ולקבל הרבה דברים ולתקן הרבה דברים. אבל צריך ללמוד איך להסתכל על זה בצורה נכונה. ומבריאת העולם זה כבר נקבע הדבר הזה. הדבר הזה נקבע. שאנחנו נוסיף בזה, שאנחנו אומרים ימי רעה, זה כולל כל הבחינות של הימי רעה. כל בחינה שיש בימי רעה, זה כבר כלוי בימי טובה יהיה בטוב. אחת הבחינות שהכי קשה לקבל את זה, האם בחטאים זה גם נאמר? במראה ראה. אז יש פירוש של הבן איש חי בבן יהודע על מסכת שבת, והבן איש חי כותב שמה הגמרא אומרת, אם יוכה בדף פיתת עמוד ב', אם יוכה תאחם כשנים אזי כשלג ילבינו. אז זה לא מובן מה הכוונה, מה הגמרא אומרת? הגמרא בעצמה שואלת את השאלה, מה הכוונה? זה פסוק, אם יוכה תאחם כשנים קשה לגלבינו. אז מה הכוונה? אז הגמרא אומרת, אם יהיו החטאים שלכם, כמו אותם הימים שמסודרים מששת ימי בראשית, אזי קשה לגלבינו. גם לא מובן, מה זאת אומרת? ימי בראשית, הימים מסודרים. אם יהיו החטאים שלכם מסודרים מששת ימי בראשית, כמו שהימים מסודרים מששת ימי בראשית, אזי קשה לגלבינו. אז זה לא מובן מה המשמעות של הדבר. אז הבן שלך כותב בבן יהודה, הוא אומר, ודע שיש חטאים מסודרים מששת ימי בראשית. אז מה צריך האדם להקפיד לעשות? שלא להוסיף חטאים אחרים, שזה רק יהיו החטאים האלה. עכשיו, מי יגלה לנו איזה חטאים זה? איזה חטאים מסודרים, איזה חטאים לא מסודרים? אז מי יגלה את הסוד הזה? אז טוב, אז אנחנו צריכים להגיד שכל החטאים לא מסודרים שיש לנו, זה כדי להילחם איתם. אז קודם כל נלחמים. אחרי שאם אדם לא הצליח, אז רק להגיד, זה כנראה שייך לששת ימי בראשית. אבל האדם, קודם כל שאדם יילחם בזה. אז כל זה, בבחינת אני חוזה בכוכבים. שם הבן איש חי נוגע בקצרה, אבל הוא נוגע בנקודה הזאת, הוא אומר, הוא באמת החטאים האלה שכתבנו שהם מסודרים ששת ימי בראשית, זה לפני ששת ימי בראשית. זה בשבוע שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה נקרא סוד שבירת הכלים, ככה אומר, שם, משם זה מסודרים כל החטאים האלה. זה סוד גדול מסודות הקבלה, הדבר הזה. אבל באמת, לפי הבן איש חי, יש מקום נוסף להתבונן איך להבחין בין החטאים המסודרים לבין החטאים הלא מסודרים. הבן איש חי כותב את זה בבן יהודע על מסכת ברכות. כתוב שם התפילה של המוראים, ואמר רבי יוחנן, יהי רצון שתסתכל בבושתנו ותביט ברעתנו. אז שואלים, על איזה, תסתכל, שרבי יוחנן אמר שאנחנו צריכים להתפלל את התפילה הזאת, הוא שואל, מה זה הבושת שאנחנו צריכים להסתכל? יהי רצון שתסתכל בבושתנו ותביט ברעתנו. זה מה, הבן שלך שואל, מה התכוון רבי יוחנן? מה אמר? הוא אומר, יהי רצון שתסתכל, כשאנחנו חוטאים, אנחנו מתביישים. אנחנו מתביישים בזה, ורע לנו. ורע לנו הדבר הזה. אז אומר הבן ישראל ככה, ואם אדם נכשל ועבר עבירה, ומתבייש בה, מתברר למפרע שהעבירה הזאת הייתה אונס. ככה אומר הבן ישראל. לפי זה, אפשר ליישב את הגמרא במסכת שבת, את הפירוש שלו במסכת שבת, שאומר שיש חטאים מסודרים מששת ימי בראשית, זאת אומרת האדם אנוס בהם. הבן איש חי גילה לנו איך להבחן את החטאים המסודרים הלא מסודרים. איך? אם אנחנו מתביישים, זאת אומרת, זה המסודר. ברגע שאנחנו מתביישים מהחטאים, מסתבר שהם החטאים המסודרים. אז מפה יש עצה נפלאה. כל פעם שאדם נכשל במשהו, מיד להתבייש.
זה קודם כל להתבייש. אחר כך, ואז היא יגלה שזה מששת ימי בראשית, הדבר הזה. על כל פנים, זה מה שהרבן אומר פה, בימי טובה יהיה בטוב ובימי רעה רעה. כמו שאמרנו, אחד המקומות הכי קשה לאדם, הלכה למעשה... יהיה לעזר הגדול רעה. מה? ו... הרבן אומר, ובאמת יש תורה, בימי רעה יש תורה, ואיך אפשר לגלות את התורה שיש בימי רעה, את כל הצירופים של התורה? אז רבנו אומר, על ידי שאדם כופה את יצרו הרע, אזי הרע נתבלבל לגמרי, והאותיות בולטות ונתראים ומהירים ביותר, כי מתחילה לא יהיו מהירים כל כך. אחר כך, על ידי שיש צדיק שכופה את יצרו, מתגלה הצירופים שבתוך הרע, שבעצם זה ימי טובה ולא ימי רע. זאת אומרת, מתגלה הדעת, מתגלה את התורה, והתורה והדעת זה, למה זה כל זה קורה? זה אחד מהבחינות, זה למה קורה כל הדבר הזה. על הנקודה הזאת, רבי נתן אומר דבר נפלא מאוד. זה, כל אדם צריך לעבור את הבירורים האלה. עכשיו, מה הקושי בלעבור את הבירורים האלה? הקושי שאדם כשצריך לעבור את זה, לא יודע איך להסתכל על הדברים. לכתחיל אדם אפילו לא יודע שיש שם בירורים שהוא צריך לברר. ורגע, אפילו אם הוא יודע, הוא לא, אדם מצד עצמו לא יודע איך להסתכל נכון על הדברים האלה. איך לעבור את המצבים האלה בצורה נכונה. ויש מקומות, יש בחינות, זה רבנו אומר במקום אחר, שהשכל של האדם נלקח לגמרי. רבנו בתורה י' ב' חלק שני, המקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, אז רבנו אומר שאין שם שכל של קדושה. זה הכוונה, כבודי לאחר לא ייתן. אין שם אור של תורה, אין שם אור של אמונה. ואז רבנו אומר שם, ואם יראה האדם כמה הוא רחוק, ויחשוף וירצה לחזור לקדוש ברוך הוא, לגלות את כבודו, יעלה בתכלית העלייה. אבל מה הקושייה הגדולה שיש שם, בתורה י' ב'? אדם נמצא, אז רבנו כותב את זה, אדם נמצא במקומות המתונפים ובתי עבודה זרה. מקומות המתונפים זה עומק התאוות, בתי עבודה זרה זה עומק הכפירה. וכבודי לאחר לא ייתן, הקדוש ברוך הוא לא מגלה שם, לא תורה, לא אמונה, את אורו לא מגלה במקום הזה. וכשיראה אדם שהוא רחוק, ויחשוף ויתגעגע, אזי יעלה בתכלית העלייה. מה הקושיה הגדולה? איך אדם שנפל לשם, בכלל יתעורר לראות שהוא רחוק? הרי רבנו אומר שם, זה ההסתרה שבתוך ההסתרה. בתוך ההסתרה כזאת, איך אדם יכול בכלל להתעורר ולחפש את הקדוש ברוך הוא במקומות כאלה? זה קושייה גדולה הדבר הזה. אז רבי נתן כותב בליקוטי הלכות דבר נפלא. הוא אומר, ויש צדיקים שעולים שלב אחרי שלב בעבודת השם, בסולם, בתיקון, עד שמגיעים לשורש הבריאה, זה נקרא להם בראשית מאמר סתום, לבחינה של הכתר, והם רואים מהמקום, רק הצדיקים האלה שהגיעו למקום כזה גבוה, הם רואים את התורה החבויה בתוך המקומות המתונפים והבתי העבודה הזרה. ברגע שהם גילו את זה, הם יכולים להעיר את זה לכל הנשמות שנמצאות במקום הזה. זאת אומרת, כשהרבנו אמר שמה, כשאדם רואה כמה שהוא רחוק, והוא מצטער, והוא מתגעגע וכוסף אל הקדוש ברוך הוא, וזה עלייתו, איך הוא יתגעגע? הצדיק יאיר בו את הכיסופים. זאת אומרת, מי שיפתח לו את העיניים זה הצדיק. כי ביכול, הקדוש ברוך אומר, אני לא מוכן לפתוח את העיניים לבן אדם כזה. זה כבודי לאחר לא ייתן. אני לא מוכן. ההנהגה של השכינה, השכינה אומרת, אני לא יורד ל-50 שערי תומה. מי מוריד אותה לשם? מי מגלה בעצם את הקדושה שמה? הצדיק, הוא מגלה את הקדושה החבויה באותם מקומות. למעשה, היום בדור שלנו אנחנו ממש רואים את זה, את הבחינה הזאת, את הנקודה הזאת. אבל מה אנחנו יכולים לדעת על עבודת הצדיק שהוא מגיע לבראשית מאמר סתום? כי יש, זה 49 שערי קדושה, וזה נקרא בחינת השער ה-50 של הקדושה. מה, יש הבדל מהותי בין העבודה של 49 שערי קדושה לבין השער ה-50. 49 שערי קדושה זה עבודה של מסירות נפש. השער ה-50 זה עבודה של ביטול. מה הכוונה? זה, ביום שבת האחרון היה יורצת של פרי הארץ, אז
שם הפרי הארץ בפרשת שופטים, הוא כותב את עבודת הצדיק שזוכה להגיע לבראשית מאמר סתום. הוא אומר, פרי הארץ אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ועל הצדיק הזה עוברים כל הקליפות שיש בדור, עוברים במחשבתו של הצדיק. והוא כותב על זה מאות ואלפים בכל יום ויום, עובר על הצדיק. עד שהצדיק משיג, מה ההבדל ביני לבין הפושע הכי גדול בדור? מה ההבדל ביני לבינו? אני רואה שהרחוב עובר, הלשון של פרי הארץ אומר, כל המידות וכל הרחוב עובר במחשבתו של הצדיק. אז בסוף הוא שואל, הצדיק מגיע לזה, מה ההבדל ביני לבינו? איזה הבדל יש ביני לבינו? אז הוא אומר, אני לא יודע. הצדיק לא יודע מה ההבדל בינו. רק הוא יודע שהקדוש ברוך הוא שומר עליו שהוא יעלה מעלה מעלה, ועל השני הוא לא שומר. הוא אומר, ואם אולי השומר עליי, אני גם הייתי שם. אין הבדל ביני לבינו. זה נקודת בראשית מאמר סתום. שמתברר לצדיק, הלשון של פרי הארץ, באמיתות ליבו ונפשו, שכל מה שהוא קיבל זה במתנת חינם. הקדוש ברוך הוא נתן לו במתנת חינם. אז זה מתברר לו, אז הוא אומר פרי הארץ, ואז הוא יכול להעיר לכל הנשמות שירדו לעומק הירידה. אז ברגע שהצדיק עובר את כל זה, הוא יכול להעיר לנו. ולמה? אומר פרי הארץ, למה הוא יכול להעיר לנו? כי הוא יודע באמיתות ליבו שמצד הקדוש ברוך הוא אין הבדל בינו לבינינו. אנחנו הכי גרועים בעולם, אבל אם הקדוש ברוך הוא היה שומר עליו שמירה מיוחדת, גם הוא היה פה. אין הבדל, בזה הוא מעלה את כולם. זה העניין שהצדיק עולה לבראשית מאמר סתום מצד העבודה שלו, ואז הוא יכול להעיר את זה לכל הנשמות. ובדור שלנו צריך מאוד לכבד את הצדיקים ולא לכעוס עליהם ולא להקפיד עליהם, כי מה הם צריכים לעבור בשבילנו? זה את כל הדמיונות של העולם הם צריכים לעבור בשבילנו. ראיתי מאמר נפלא מאוד בספר אדיר במרום של הרמח"ל. הוא מביא זוהר פרשת וירא. הזוהר שם אומר שראיה מימנה, זה כוונה למשה רבנו, יצא מתוך הסלע ואמר לרבי שמעון בר יוחאי, בוצינה קדישה, המנורה הקדושה, ככה משה רבנו היה קורא לרבי שמעון בזוהר, אמר לו, בוצינה קדישה, כמה הסתתרתי ממך בתוך הסלעים ובכל מקום מצאת אותי, יותר אני לא אסתתר ממך. כולם אומרים, זה מאמר פלאי, משה רבנו, למה הסתתרת ברבי שמעון? מה העניין של להסתתר מרבי שמעון? אז הרמח"ל אומר שסוד נורא מאוד יש במאמר הזה, והסוד הוא שיש סלעים ויש סלע אחד, זה כתוב, המאמר הזה זה כתוב גם שם בפרשת וירא וגם בפרשת כי תצא, על העניין של הסלעים. ויש סלע אחד שנמצא בקרקעית הים, וכל הגאולה תלויה בסלע הזה, בבירור הסלע הזה, וכל הצדיקים של כל הדורות פחדו להגיע למקום הזה. מי היחידי שיכל להגיע לסלע הזה ולברר אותו? איתן מושבך ושים בסלע קיניך. וזה נאמר, הזוהר דורש את זה על משה רבנו. אתה נקרא איתן, ורק אתה יכול לרדת לסלע הזה ולברר אותו. אז זה צריך להבין מה, קצת הלכה למעשה, מה הפירוש של הדברים. הסלע מרמז על כוח הסתרה, על כוח הקליפה. ובתוך הסלע יש ניצצות ונשמות קדושות. עד שלא יבוא איזה צדיק וירד לכל הסלעים לברר סלע אחר סלע, אז הנשמות לא יכולות לצאת מהסלעים. הם לא יכולות להתקן. ומשה אחראי לרדת לכל הסלעים. לרדת לברר את כל הסלעים. אבל משה נקרא צדיק דלעילא. חייב להיות צדיק בעולם הזה שירד, התיקון נעשה תמיד על ידי צדיק דלעילא וצדיק דלתתא. חייב להיות צדיק דלתתא שחי בעולם הזה שירד יחד עם משה לכל הסלעים, לברר את כל הסלעים. ברגע שצדיק דלעילא וצדיק דלתתא ירדו לברר את המקומות האלה, הנשמות שבסלע משתחררות, הן פורחות, זה יכולות לעלות למעלה. והסלע האחרון שהוא נקרא בפרשת כי תצא, הזוהר קורא לזה נוקבה דתאומה רבה, שזה בתרגום מילולי המקומות המטונפים בבתי העבודה זרה של הדור שלנו, של העקבת הדמשיכה. משה בבחינת צדיק דלעילא, וצריך להיות צדיק דלתתא שייכנס יחד עם משה ביחד לכל המקומות האלה כדי לבקע את הסלעים האלה ולשחרר את כל הנשמות השבויות שם. בסלע האחרון
זה הבירוש של בראשית מאמר סתום. ואת הצדיק חייב לעבור את כל ה... במחשבתו, בהרגשתו, אנחנו לא יודעים להגיד יותר מזה, אבל צריך לעבור את כל הקליפות של כל הדור, ואז הוא מגלה את האלוקות שם, ואז בזכותו אנחנו גם יכולים לגלות את האלוקות. זה מה שרבנו אומר, שהוא מגלה את הצירופים הטובים שיש בתוך ה... בכל המקומות האלה. הרבנו מסביר כמה מסוכן הירידה הזאת, ורבנו אומר... כן, איך הוא לא ניזוק? העניין הזה זה שאלה גדולה. איך הוא לא ניזוק? מכיוון שקודם כל הוא לא יורד מרצונו. זה הנהגה משמיים. אבל הצדיק כל הזמן דואג לגלות בתוכו את הרצון שהוא רוצה רק את הקדוש ברוך הוא. ואז בסלע מתעורר הרצון המנוגד. והוא כל הזמן צועק על הרצון האמיתי. ואז כשאדם הולך בדרך הזאת, כשאדם כל הזמן צועק על הרצון שבאמת הוא רוצה רק את הקדושה, אז גם אם הוא ייקשל במשהו, זה כותב הרמת ואלי, הקדוש ברוך הוא יודע שהוא לא אשם בזה. אז יש לשון ברמת ואלי שאומר אטרק הגרים, המקום גרם לו להיקשל, אבל הוא באמת בשמיים זה לא נחשב כישלון בכלל. למה? כי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז זה רבי צדוק כותב, בארץ אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא, לכל אחד צריך איזה מידה של כישלון. אבל הוא אומר, מה הדיוק של הפסוק? בארץ אין צדיק, בשמיים כן יש צדיק שהוא כולו טוב, שהוא לא עשה שום דבר. איך זה מסתדר? אם הוא טעה פה בארץ, מה הכוונה שבשמיים הוא לא טעה? הוא אומר, מכיוון שגלוי לפני הקדוש ברוך הוא, שלא היה רצונו לעשות שום טעות, אז בשמיים זה לא נחשב בכלל טעות. המקום גרם לו לבחינה הזאת. עכשיו, הקושי הגדול זה כותב את זה הרמת ואלי, שהצדיק צריך לא להתפעל מכל מה שעובר עליו. למה? כי הוא יודע, אני רוצה רק את הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה בכלל שום דבר אחר. גם שקורה לי דברים, זה, המציאות גרמה לי את זה. זה אחרי הכל, אנחנו בתוך העולם הזה, אנחנו בתוך גוף, אבל זה, אם היו שואלים אותי, בכלל לא הייתי מגיע למקום הזה, כפו עליי את הדבר הזה. ואז משמיים מצילים את הצדיק הזה. זה, הנקודה הפנימית זה הנקודה הזאת, בבחינה הזאת. ואז רבנו אומר, ואז הצדיק מגלה את הטוב החבוי בתוך הימי רעה, אבל צריכים להמשיך החיות בצמצום גדול, וזה סוד כוונות השכרות של פורים. אבל כשנפשטים האותיות מהקליפות, אזי מקבלים אור רב מלאלה, ושומעים קול עליון, בכלל נעשה ונשמע וכן הלאה. רבנו אומר פה, זה העבודה של הצדיק, זה לדעת איך להמשיך את כל הגילויים האלה לנשמות שנפלו, לאן שנפלו, זה עבודה גדולה מאוד של הצדיק, של לדעת איך להמשיך לכל אחד ואחד לפי עניינו ולפי תיקונו. אין לנו שום השגה בדבר הזה. במעשה מבעל תפילה, רבנו אומר שיש לנדקארט. לנדקארט, ורבנו אומר, מה זה הלנדקארט? זה כל הדרכים מהארץ לשמיים. כל הדרכים שכל נשמה עולה מהארץ לשמיים. זה סוד תיקון הנשמות. הלנדקארט זה סוד תיקון הנשמות. בעלים לתרופה, פעם דיברנו על זה, זה במכתב שעין ה', סימן למכתב שעה. אז כתוב שם, במכתב הזה, רבי נתן אומר, מכתב ארוך, הוא אומר, זה היה אחרי פטירת רבנו, אז רבי נתן כותב, והאדמור זה בא לתקן את כל הנשמות שנפלו מיום ברו אלוקים אדם על הארץ, והוא יודע את כל התיקונים שלהם, את כל הגלגולים שלהם, את כל התיקונים שלהם, את כל הדרכים שהם צריכים להתקן. רבי נתן כותב את זה על רבנו, הוא אומר, וזה דבר קטן, הוא יודע את כל הנפשות מיום ברו אלוקים אדם על הארץ ועד הסוף האחרון, ואת כל הגלגולים והתיקונים שלהם, וזה אצלו השגה קטנה. ככה רבי נתן, אז וזה להמשיך את החיות בצורה מדויקת לכל אחד ואחד, בדיוק מה שהוא צריך, איזה הרחבה, איזה צמצום, ואי אפשר לגלות יתר על המידה. אי אפשר לגלות את זה יותר על המידה, למה? כי מיד ינקו הקליפות.
אם יגלו את זה, כמו שכתוב בפורים, שברבנו הרי, בפורים תמיד אנחנו מזכירים את זה, שבפורים הממשיכים אור לעומק הקליפות ומוצאים משם נשמות וניצוצות מאוד, שנפלו מאוד. אז רבנו הרי אומר, ולכן זה חייב להיות בשכרות. האדם חייב להיות שיכור במעבר הזה, כי אם אדם יהיה בדעת, אז הוא יכול להמשיך חיות יותר מדי לקליפות. מה הכוונה להמשיך חיות יותר מדי לקליפות? מה רבנו מתכוון? כשמקבלים אור גדול, אם האדם יש לו דעת, אז הדעת כבר זה דעת, עץ הדעת טוב ורע, האדם לוקח את זה למידות לא טובות. לכן, מעבירים את האדם כל מיני צמצומים שיוכל לקבל את הדעת באופן כזה שהמידות הלא טובות לא יונקות ממנו. לא מ... תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.